שלום לכולם, אני שחר שושן וזה האיי-רובוט 980. מאז שמשפחת חללי, הג'טסון, שיבדה את הרובוט רוזי כדי שתנקה להם את הבית ועשה בשבילם דברים שהם לא רוצים לעשות, אנשים רצו שיהיה להם צי של רובוטים שיעשה בשבילם את כל המטלות המיותרות האלה שהן שומרות על הבית שלנו נקי. עם כניסת שעובי האבק האוטונומיים לחיינו, רומבה הייתה בין החברות הראשונות שהציעו כאלה שעובי האבק שבאמת מסוגלים באיזושהי מידה נקות הבית, אבל לרוב הם נתקלו בהרבה מאוד בעיות, כמו שהם לא יכלו לנווט כמו שצריך, או היו נתקעים בדברים, ובעיקר לא הצליחו לשאוב שום דבר, וזה הפך כל העסק הזה לגרוע. נקפוץ קדימה שנת 2016, רומבה מוציאה את האיי-רובוט 980, ספינת הדגל החדשה של החברה, עכשיו מלאה בחיישנים, מצלמה ואפילו שליטה מהסמארטפון. כמו שאר הרובוטים שאתם מכירים, הרומבה i980 הוא עגול, יש לו מתחתיו שני גלילים כאלה של גומי, הם נעים בכיוונים מנוגדים, הם רכים, ומה שקורה שזה כשזה עובר על משטחים, נגיד כמו רצפה עם בליטות או שטיח מאיזושהי מידה, זה מגרד את פני השטח, גורם לחלקיקי האבק לקפוץ למעלה, ובכך בפועל מנקה. בנוסף יש פה איזושהי מברשת, היא מסתובבת והיא דוחפת את הלכלוך הנה. זה פתח השאיבה למעשה, הוא פה מאחורי הגלילי גומי האלה. ככה שזה אמור, לפחות על פי הנייר, לתת פתרון יפה. בפועל העניין הזה היה ככה חצי חצי. כל עוד היינו על משטח, או על רצפה, או על פרקט, או על שטיח, אחיד זה עבד מצוין. זאת אומרת, כל גוף השואב יכל להיות שם, זה עבד טוב. במקרה שלנו הייתה סיטואציה שבה יש שטיח שהוא לא ברוחב כל המסדרון. ומה שקורה שהקצה, רואים, כל החלק הזה מגיע, אבל אין פה שום דבר ששואב. או גם בחלק הזה, אין פה שום דבר ששואב. רק המרכז הוא זה ששואב. וככה יוצא שלא משנה איך השואב מנסה להגיע לאזור הוא, הוא לא מצליח ליצור איזשהו מגע עם הקרקע, ובכך לא שואב את הפינות. חוץ מהסיטואציה מאוד ספציפית הזאת, שבאמת שהיא ספציפית, כי זה מגרד יפה את הלכלוך, אבל באמת שצריך מגע הרבה יותר קשיח, זה שאב מעולה. לא ישיר מאחוריו תינופת, זה עבד חלק מאוד, לא היו תקלות. כן נתקע לפעמים על איזושהי פינה שבין השטיח לבין הקיר, זה נדיר, זה לא קרה כל הזמן, זה היה לפעמים. ראינו שיש לו יכולת יפה מאוד לעלות על שטיחים, במיוחד, אתם רואים, את כל הטווח הזה, זה כמה שהוא מסוגל לעלות. זאת אומרת, יש פה ממש מתלים ברמה של 4 על 4. תראו כמה טווח תנועה יש לכל גלגל בנפרד. והם בנויים כמו גלגלי טרקטור, יש להם אחיזה יפה מאוד. למעשה הוא בין השואבים הכי מוצלחים שראינו שמסוגל לעלות בצורה הזאת על שטיחים, גם שטיחי שגי גבוהים הוא מסוגל לעלות ולנקות אותם. אחת התכונות שבלטה כמעט מיד זו היכולת שלו לנווט בבית. יש פה מצלמה מובנית כאן למעלה, היא מסוגלת להסתכל מסביב, היא רואה במין זווית כזאת, היא קולטת את כל הרעיתים שיש מסביב ולומדת אותם. ביחד עם החיישנים שמובנים בחלק התחתון שלו, בחלק העליון, והפגושים האלה פה, שכל פעם שהוא פוגש משהו הוא עוצר, זה מלמד אותו איך הבית בנוי. הוא גם מבדיל בין חפצים שמאוד כבדים וגדולים, בין חפצים קטנים שיכולים לזוז קצת, כמו נגיד הנעליים שלכם. זה נכון, הוא לא יזיז את הנעליים, וזה בסדר גמור, אבל הוא עדיין יבין שזאת נעל ושזה לא ספה למשל. כי יש לו איזשהו מנגנון שמצליח להבין את הדברים האלה. ההבדל בינו לבין נגיד שואבים מאוד זולים כאלה של ה-500 שקל שאתם רואים ברשתות שלא קשורות לאלקטרוניקה, זה שהוא איכשהו מופעל, הוא מיד מתחיל לשאוב בצורה אינטליגנטית. הוא מבין מהו קו ישר, מהו קו עקום. הוא לא פשוט נוסע ואז מחכה עד שהוא ייתקע במשהו כדי להבין שזה הסוף. בגלל המצלמה הוא מסוגל לראות איפה השטח שלו נגמר, שזה נותן שיבה הרבה הרבה יותר אפקטיבית. ובוא נגיד, אחרי הפעם הראשונה שהוא למד את כל הבית, הוא מצליח לעשות את זה בצורה הרבה הרבה יותר אפקטיבית מזאת, שזה בכלל משהו. מהצד השני של העניין הזה עם המצלמה, תשכחו, הוא גם יכול להתחבר לווי-פיי. עכשיו, עם הווי-פיי אפשר לשלוט עם הסמארטפון, יש להם אפליקציה מאוד נחמדה, מאוד פשוטה, יש כפתור קלין גדול באמצע, ובנוסף אפשר לתכנת לו את הזמן פעולה, למשל, מי שהחזיק את השואב הזה לפניי, כיוון אותו ליום שבת ב-9 בבוקר.
למה, למה שתעשה את זה? למה? למה בשבת? בתשע. אבל אפשר, אפשר בכל שעה שאתם רוצים, והוא מיד מתחיל לעבוד. כמובן דרך הסמארטפון אפשר לשלוט לא רק מתוך הבית, אלא גם מחוץ לו, שזה פיצ'ר מאוד מאוד נחמד. יצאתם לחופש או whatever, שכחתם להפעיל אותו, עוד לא תכנתם אותו לעשות את זה אוטומטית, קליק אחד, והוא פועל, הוא גם משדר את הסטטוס שלו לטלפון. זאת אומרת, אתם מפעילים ואתם יודעים מה קורה איתו. גם אם הוא נתקע, הוא מודיע לכם. שזה מאוד יפה, זה מאוד מתוחכם גם. אני כן אציין משהו שקצת יחזב אותי, אי אפשר לנהוג בו דרך הטלפון. ממש רציתי לנהוג בו, כי לפעמים אתה צריך לשאוב איזשהו משהו, ואתה רוצה ללכת להביא את השואב אבק הרגיל, אז אתה משתמש בו, כי הוא שם, הוא בדרך כלל בסלון. ואז אתה לא יכול לנהוג בו, אז אתה צריך לרוץ ולתחום אותו מכל מיני זוויות, רק כדי שישאב את הנקודה ההיא. חבל שאין את הפונקציה הזאת, זה היה יכול להיות מאוד מאוד פשוט מבחינתם להוסיף את זה. אולי, אולי יום אחד בעתיד יוסיפו את הפונקציה דרך הסמארטפון. יכול להיות מאוד נחמד. ואם בעניין של לתחום אותו, מקבלים עם המכשיר את שני המגדלים האלה. יש להם שתי אופציות של חסימה. אתם רואים, יש פה משדר אינפרה אדום. או שאתם מפעילים אותו על הפונקציה הזאת שיוצרת קו, זה יוצר קו ישר בלתי נראה, עד שהוא פוגש משהו אחר, הרומה לא יכול לעבור את הקו הזה. הוא פשוט חסום, אין לו את האופציה הזאת. מהצד השני, אפשר לעשות את זה, זה משתמש במגדל הזה כאן, זה נותן חסימה של 360 מעלות. לפי החברה, אתם שמים את זה נגיד ליד הקערת אוכל ומים של הכלב, ואז הוא לא נתקל בזה וטעות גם מפיל את זה. זה עובד על שתי סוללות AA, מאוד פשוט, נחמד. אני אישית מאוד אהבתי את העובדה שזה מגיע עם שתיים כאלה. כי המגדלים האלה בטוח לא זולים, ומאוד מאוד פרקטיים. כמובן אתם יכולים לסגור את הדלת, כן? עכשיו, אם אתם חושבים, אוקיי, אני אשים את זה בפתח של המדרגות כדי שזה לא ייפול, אין צורך, יש לו חיישנים שמונעים ממנו ליפול, גם במדרגות. מעבר לכל זה, הרומבה עובד מצוין, הוא הצליח לנקות הלכלוך, הוא לא נתקע כל רגע, כפי שקראנו הרבה מאוד עם שואבים אחרים שנתקעו כל הזמן באותה נקודה. פה זה לא קורה ממש. יש לו טכנולוגיה מצוינת, ואני חושב אולי הכי חשוב פה היכולת שאיבה שלו, שהיא מאוד טובה. עם זאת, הוא רועש. הוא נשמע כמו שואב אבק אמיתי חשמלי. הוא מאוד מאוד חזק, במיוחד כשהוא עולה על שטיח, כיוון שהוא משנה את עוצמת השאיבה שלו בהתאם למשטח שהוא נמצא עליו. אגב, לא רק שטיחים, סתם מקום מלא בתינופת. ברגע שהוא מרגיש התנגדות, הוא מגביר את העוצמה, וזה מלמד אותנו את העובדה שהוא מבין על מה הוא נמצא. שזה מאוד חשוב, כיוון שהרבה שאוהבים... זאת אומרת, התכונה הזאת של לשנות העוצמה היא לא חדשנית ומיוחדת, לא. כן? זה, ראינו את זה באחרים. אבל עובדה שהוא מבין על מה הוא נמצא, מראה לנו שהוא מסוגל להתמודד עם כל מיני סוגי משטחים ולכלוך, והוא אכן עושה את זה מצוין. אז לשאלתכם, למה אני צריך את השואב הזה? ובכן, אף אחד לא צריך שואב מנקה, אבל אתם רוצים אותו. כי הוא אלגנטי, כי הוא עובד מצוין, והכי חשוב, הוא עושה את זה במקומכם. אז על שליטה נוחה, זמן סוללה ארוך אגב, שעה וחצי של עבודה, תלוי אם יש לכם יותר שטיחים, יותר רצפה, זה יכול להגיע עד שעתיים, ויכולת ניקוי טובה, ה-iRobot 980 מקבל מאיתנו 8.8. להשוואת מחירים של הדגם הזה ודגמים נוספים, תיכנסו ללינק פה למטה, או כאן למעלה אם אתם בפייסבוק, תכתבו לנו בתגובות אם יש מכשיר שאתם רוצים שנזכור, משהו שאולי אתם אוהבים ופספסנו. עשו לנו לייק, שר וסאבסקרייב, ואל תשכחו שאנחנו פה כדי לעזור לכם לעשות קנייה חכמה.